שלום. שלום, אני נאורי. היום אני הולך להקריא לכם ספר סיפור של אבא שלי. לאבא שלי קוראים יורם אפרתי. יופי, עכשיו בוא תתחיל לקרוא את הספר. יורם אפרתי בוא תתחיל לקרוא את הספר חמוד. כתב ספר על מי אכל את העוגה שלי. כל ערב לפני השינה, אמא ציפיה מתחננת אל בנה, דניאל, לך כבר לישון, השעה מאוחרת, ילדי הקטון. אך דניאל לא מקשיב, קופץ במיטה ואת אמא מרגיז. אמא סוחבת ליד דניאל, שרה, מלטפת, מחבקת, ופתאום תודה לאל, דניאל עצם עיניים. אמא קמה על קצות האצבעות, בשקט רגליה הנאות, יוצאת מהחדר ונושמת לרווחה. סוף סוף דניאל שלי במנוחה, נס קפה מכינה ועוגה לפורטת, מניחה על השולחן ולמקלחת נכנסת. ובינתיים, בזמן שאמא מתקלחת בשמחה, נשמטת מעל גופו של דניאל השמיכה. דניאל את השמיכה להרים מנסה, אך נופל לרצפה ונתקע בכיסא. עכשיו כואב לו ברגל וקצת ביד. אמא, קראו מיד, אך אמא אינה שומעת כלל. היא מתקלחת בקומה שמעל. קם דניאל ומהחדר יוצא, עומד בסלון ואת פיו לא פוצה. עוגת שמנת עם מרציפן מחכה לו בסלון ליד נס קפה חם עם מעט קינמון. מה יעשה דניאל במצבו האנוכי? יוכל יחזור למיטה בבכי. אני חושבת שזה העמוד האחרון שנקרא, כי זה סתם ארוך כל הספר. בוא תמשיך את זה. לא, זה לא העמוד האחרון. בסדר, האחרון שאנחנו נקרא עכשיו. דניאל עומד וחושב בערך אז מה אם העוגה תהיה קצת יותר דקה? אני אוכל מהעוגה רק בקצוות וצלעות. המשולש יהיה קצת פחות אבות. דניאל טוען מהעוגה. היא מוצלחת והנה כמעט נגמרה העוגה גם בצלחת.